כמו שאותו אותו מעביר את חלקי הבסיס שלי, מרכיב את זה ככה, או מרכיב את זה אחרת, עובר נגיד פעמיים על המטה, ואז אחוז הקטיף שלי אמור להיות הרבה יותר טוב. תכף נציג את זה. ועשינו פה שתי בדיקות גם, פעם אחת שמנו רובוט אחד על העגלה, סימטריה, כבשנו סימטריה יחסית לעץ, זאת אומרת, אם רובוט יוצא פה, אז פעם שנייה הוא יוצא כאן, תכף אני אסביר את זה, ופעם שנייה זה שני רובוטים על העגלה, שבמקום לשלוש שני מעברים אנחנו עושים על העגלה. אז בואו נתחיל מזה בעיות מה מינימלית. לקחנו תפוח בכלי הדג, זה קטיף בתקופות שונות, ואמרנו בואו נחפש מה הזמן המינימלי מהרובוט שנותן את הזמן המינימלי. עבור התפוח, זה רובוט של פי הרך, כלומר עוד פעם, פריזמטיה סיבובי סיבובי, פה הגבלתי את עצמי לשלושה מפרקים, פה ודאי בוודאי הגבלנו את עצמי לשלושה מפרקים, ובפי הרך, שנייה, ופה מה שאני מציג, אני מציג שני סיבובים ואחד פריזמטיה שהם מתחלפים בסדר. אז פה ניתן לראות שהפריזמטיה סיבובי סיבובי נותנת את הביצועים הכי טובים עבור התפוח. תזכיר לנו את העמדות, מה זה העטה שם שוב? יפה, תודה רבה. אתה זה אחוז הקטיף של דורש הכלל. כלומר, יש כלים שיגידו, אני רוצה לכל היותר 50%, כאילו 50% מספיק לי, אחד אחר יגיד, אני רוצה 90% וכן הלאה וכן הלאה. זה לא הגיוני. אז מנהל הגיוני שכן, שכדי לכתוב חצי מהפירות אתה צריך 0.5%. לא, זה לא, זה מנוגמל לכמות הפירות שלנו. זה כאילו פר פרי, ושוב אני מדגיש, כי כל מי שעושה עיבוד תמונה יגיד, רק עיבוד תמונה ייקח לי יותר זמן. נכון, עוד פעם, מדבר פה רק על זמן מסלול, כלומר התנועה עצמה, אחרי שחישבתי את הכל, בתנועה רצפה של הרובוט עם מנועים שהנחנו של זמי הבת. אוקיי, אז עבור התפוח, רואים שפי הרך זה רובוט הרעתי. אז מה זה זמן פרפלי? פרפלי, כן, זה זמן מנוחד לפי אחד. עבור פרי הדר, אם אני מגביל את עצמי ל-70%, אז RPR הוא עדיף. אם אני רוצה יותר מ-70%, אז כבר RP נותן לי את היתרון. שימו לב. אז מה שראינו פה, שעבור כל משימה שונה, יש לרובוט שהוא יותר טוב למשימה מסוימת הזאת. כדי לספר את האוזן, כדי להגיע, אי אפשר להגיע פה ל-100%, בסך הכל אם אני משלב את שלושת הרובוטים האלה בפרי הדג, אני מצליח להגיע ל-99.2%. זה בשביל ה... שמכאן אנחנו בואו נגיע למספר מקסימום של פירות הדקתיים. אם הקומוניקציה פה פעם יותר עצים, טוב, יש לי 20 ומשהו עצים, אני מחזיק פה בכוונה כאילו. משהו שיותר מעניין, מאפיין את כל המאגר, ובדקנו על כמה רובוטים. גם פה, בואו נראה, עבור תפוח, עדיף להשתמש או בזה או בזה, ההבדל פה די קטן, אז השארתי את שניהם. פעם אחת זה עדיף בשני פירות, פעם שנייה זה עדיף בפני אחד, אז השארתי את שניהם. עבור נקטרינה ואפרסק, עדיף פי ערר, ועבור פרידה, עדיף לקחת ערר. אז מה שאנחנו מגיעים פה, שאם אנחנו רוצים גם לאורך השנה להשתמש בשתי משימות שונות, כדאי לנו לצנות את השטח הסדר של המפרקים. מה קורה כשיש לנו מטע אחד מורכב? מה זה מורכב? יש לנו עצים מורכבים. עצים שרובוט אחד לא מצליח להגיע לקציף, לאחוז קציף מקובל. אנחנו מדברים על כמה דברים. קודם כל, בואו נדבר על הנחות. אני מניח שטראקטור נוסע לאורך השדרה, ותמיד הוא עוצר ככה שהעגלה תהיה בדיוק מול העץ. הרובוט תמיד כותב לימין. למה לימין ולא לשמאל? מה שבא. אני יכול לציין לימין. מה שאני צריך לקבוע בכל הסיפור הזה, זה אחד נמצא רובוט על העגלה. אם אני קבעתי שהעגלה עומד מול העץ, אני צריך להחליט האם רובוט נמצא יותר אחורה, יותר קדימה, רחוק מעץ, קרוב מעץ, זה מה שאני צריך להחליט. זה המספר בדיד של המיקומים. כמו שאני רואה את זה, זה עגלה עם חולים, אתה יכול לחבר אותו למקום כזה או אחר. אוקיי, אז בואו נראה קצת תוצאות. קודם כל, מה שאנחנו רואים פה, טייפ 1, טייפ 2, זה, סליחה, בואו נתחיל מהגרף. הבר הכתום זה מציג רובוט בודד. כלומר, לקחתי עץ, הקמתי לו רובוט אחד הכי טוב לו, ובדקתי כמה רובוט מצליח לקטוף. טייפ 1 וטייפ 2 זה שני רובוטים מודולריים. פעם אחת שאני מאפשר החלפת סדר המפרקים, כלומר, פריזמטיה סיבובי, אני מחליף אותו בסדר. ופעם שנייה אני רק משנה את הפלסטיקים, כלומר אני מעריך אותו קצת, מקצר אותו קצת ושני מצב זריצים. אז קודם כל רואים שיש פה שיפור כמעט עד 70% לכמות הפירות הניתנים יחסית לרובוט בודד. אין הכרעה מה הסוג של המדולר יותר עדיף, האם עדיף להחליף פלסטיקים, נגיד בכאלה, או עדיף לא להחליף פלסטיקים, להחליף סדר מפרקים, או להחליף רק פלסטיקים.
לפעמים ככה... בשניהם זה יחסית זניה. בשניהם זה מאוד דומה, אז לא הצלחנו פה להגיע לאיזושהי הכרעה. והאחוזים הגדולים ביותר, בעיקר בעצים המורכבים, בפרי הדר, באפרסקים, קטרינות וכו', ופחות בתפוחים הפשוטים. נכון, בתפוחים הפשוטים הספציפית אלה כמעט אין שום הבדל. לא, ביניהם לא היה, אבל גם מול הרוב אחד, יש רק 10%. לא, כמה שאתה הולך לעץ מסובך יותר, היתרון גודל גדל. זה רעיון. עכשיו, אותו דבר, עשינו עוד פעם עם שני רובוטים על העגלה, זה מקרה יותר קשה, מסיבה שעכשיו, אם לפני זה עשיתי שני מעברים כביכול, אז רובוט היה יכול למצוא את זה לעץ איפה שבא לו, פעמיים. אז פה, הרובוט מקדימה, רובוט מאחור, לא יכולים להפליח על השני. אז יש שם מגבלות הרבה יותר קשה. אפשר לראות שתוצאות די דומות, זאת אומרת, מודולרי מצליח בהרבה יותר אחוזים מהרובוט הרגיל לצורך העניין, ומה שהיתרון של השיטה, של השיטה הזאת, שסך הכל יצא רק מעבר אחד על כל המטע, למרות שיצא שני רובוטים. אז הסיכום קצר של התוצאות. אז קודם כל ראינו שעדיפים רובוטים שונים למשימות שונות. ראינו שהרובוט מודולרי עדיף בדרך כלל רובוט בודד, כלומר הוא עושה שיפור משמעותי לרובוט בודד. אין הכרעה מה הסוג של המודולריות עדיף לזה או למשהו אחר. ועוד משהו שלא יצא קצת, אני אציג רק את התשובה בקטנה, הרובוט המודולרי יותר עמיד בפני שינויים. מה הכוונה? אם יש לי 100 עצים במטע, לא באמת אני הולך למדוד על 100 עצים. אז השיטה שלנו, אני הולך לעץ הכי גדול, הכי מסובך, הכי מורכב שנראה לי, מודד אותו, ואז אני הולך עם רובוט שבניתי לפיו, או רובוט מודולרי שבניתי לפיו, אני הולך לכל שאר העצים. וגם בבדיקה הזאת ראינו שרובוט מודולרי מצליח להתמודד עם העצים שהוא לא רע באותה מטע, הרבה יותר טוב מאשר רובוט שמותאם לעץ עצים. אוקיי? אז בואו נגיד סיכום בסך הכל, מה זה ברור? אני רק לפני זה, לפני הסיכום, תלך שניים אחורה או לפני כמה. One robot, לא תחמנו ועשינו רק רובוט אחד פעם אחת, אלא אותו רובוט, נתת לו להיות שני מיקומים שונים. כביכול שהעגלה נסעה פעמיים, כל פעם במקום אחר, שלא עוד יותר להקשות עליו. נכון. זה רק רובוט אחד, אבל הוא כן עשה שני סיבובים שם. גם על זה בלעשות, נכון. אז בואו נגיע לסיכום הכללי. אז מה יש משהו מודולרי שעשינו לבדוק עם מודולרי כדאית? קורפוסים של היתרון, כדאיות גבוהה יותר, כמו שאמרנו, כדאיות גבוהה יותר, לאורך השנה. יתרונות של השיטה שבנינו, עוד פעם, החידוש הזה, זה הפרדה בין שלב ניסוי המקומים לשלב אופטימיזציה, קלות בשביל אופי הבעיה, כלומר, על לשנות את זה, פתרון מבנים מתמטיים קיימים, שעוד פעם, לא צריך לכתוב תוכנות משלי או ממשהו יש מבנים מתמטיים שקיימים, ופערים לכיוונים להמשך, אז לא מצאנו איזשהו קשר מובהק, לא שזה היה לתוך המחקר, אבל מה שהיינו רוצים להשלים. לא מצאנו איזה קשר מובהק בין סוג העץ לרובוט המתאים לו, או זוג של רובוטים מודולריים מתאימים לו. עוד פעם, אני חושב שזה בגלל אולי מאגר היחסית קטן שיש לנו בזה, לא הצלחנו למצוא איזו הכרעה שנגיד לעץ תפוח בעיצוב white head, שזה כזה דבר, הכי מתאים רובוט מסוג PRT. זה לא מצאנו. ייעוד של שלב איסוף נתונים לטנזור, הטנזור הזה שאנחנו מצאנו, ברובו מוחלט מורכב מביגן. כלומר, 70% מהטנזור הזה זה אי אפשר להגיע. וחבל שאנחנו מבזבזים יחסית הרבה זמן, כמה שעות לכל עץ כזה, עדיין לחשב את הביגנים האלה, ופה, שאלה אם אפשר לעשות את החיזוי הזה, לייעל את החיזוי, ואז לנחש מה, אם בדקתי פה ושם, אז למלא חצי מהטנזור הזה בחיזוי ולא בבדיקה בפעם של להגיע. והדבר האחרון זה מצד מאפיינים עיקריים לציור העץ. מה הכוונה? היום העצים מותאמים לקטיף בני אדם. רובוטים אמורים להתמודד עם זה. השאיפה היא כמובן לעשות עצים, ייצוג עץ, המתאים לרובוטים. אנחנו רוצים למצוא באמת מהם המאפיינים העיקריים, כלומר למה הרובוט הזה נורא הצליח, או למה הרובוט הזה לא הצליח, ולפי זה גם נוכל לעתיד לתכנן את העצים לפי רובוטים. כמה תודות? וכמובן נתחיל לאמיר. על כל ההתחיה, על כל הסבלנות הענקית שהייתה להמיר יחסית לילד שלי חולה, אני במילואים, אני לא במילואים, אני זה, אני שם, ואני תקוע, אמיר, אני עוד פעם תקוע, ואני שוב תקוע, ואני עדיין תקוע, ואללה, תתקדם כבר. וממש תודה, גם בקדם וגם בקוס לא, גם שיחה מאוד נחמד, הרבה אמיר, ומריג את זה לכל הלב. תודה רבה לפרופסור שוהם, לסבך שמאוד עזר לנו למצוא פורמלי של הבעיה, ובמשל הרגשתי שזה שם,
לא, לא יהיה, חסר לי הכלי הזה לרשום את זה במתמטית, אז זה לרשום, הסביר לי נורא יפה. חברים במעבודה כמובן, תודה רבה, כל הצפן שבילינו יחד, כל הצחוקים והמפות שלנו, גרדנו אותי לדרוזים שם למטה, וכל המקומות הרחוקים, חבר'ה מחשמל, איפה אתה עם הנציגים שם, וכמובן חברים ומשפחה, עם אשתי משה פה, וילדים עם ילדים, ותודה רבה על ההקשבה.